אני מכירה אותה ב... נשבעת שאני מכירה אותה, יצא עם מישהו שאני מדברת איתו, המטומטמת הזאת. תביא, אני מתחיל איתה, טמבלית. שומע, איך אתם חורת במציאות? אני ראיתי תמונות שלה. למה את סתם? טוב, תיפגש איתה ואז דבר איתי חיים. יאללה, אני לא מקנה, היא מכוערת רצח. איזה פצצה, איפה. טוב. אנחנו לא חיל האוויר, אנחנו במשטרה, תבינו. וואי, אני אביא לכם מכות, תשחררו אותה כבר. כי הייתה בלייב שלי, והיא חושבת שהיא יכולה לדבר אליי איך שהיא רוצה, אז חסמתי אותה, ואז הם התלהבו ממנה בגלל שהיא בלונדיני. מי רוצה? סי, סי מפה, סי, תעשו את זה יצידה. רוף אתה, זה הלב שלי. בונה, היא גם שמה את המצלמה עליה. זוז, לא לגעת, אני לא מדברת איתך עכשיו. ביי. טוב, תראה מי שלך. תפתחו משלכם, נראה מי מנצח. יאללה. היא גבוהה והיא שקיפית והיא מכוערת.